היי, שלום, מה שלומכם? היי, כמה שקשה לענות על השאלה הזאת בימים האלה. נו, אתם בטח מבינים על מה אני מדברת. אך למרות הכל, החלטנו לעצור לרגע, להתכנס ולסכם. כן, זה לא פשוט, אבל הביחד שלנו הוא גם ניצחון. הנה, עברה לה עוד שנה, מלאה בהצלחות ואתגרים לצד עשייה ברוכה. זה הזמן לסכם. אז מה היה לנו ב-2023? האמת שהרבה מאוד. הוכחנו שאנחנו רשת מנצחת, המשכנו לשבור שיאים, עמדנו ביעדים, התרחבנו, חידשנו, חגגנו, צמחנו, התנדבנו, וגם לקראת סוף השנה יחד עם כל המדינה, כאבנו. למרות הכל וגם עכשיו למרות המצב, כולנו כאן מנצחים ביחד. ושנייה לפני שנתחיל, חשוב שתדעו. הניצחון שלנו הוא הניצחון של ההשכלה הטכנולוגית בישראל, ולא פחות מזה, ההצלחה של המשק הישראלי. אנחנו מכשירים ברגעים אלה את הדור הבא של העובדים, שיניעו את הכלכלה הישראלית, ויחזירו את השגשוג והצמיחה אחרי המלחמה. כן, שלא יהיה לכם ספק בכך. זה בזכותכם. מנצחים ביחד. אמרנו? נתחיל עם תחום ההנדסאים. השנה המשכנו עם הצמיחה והגידול בכמות הסטודנטים, ואנחנו ממשיכים להיות רשת המכללות להנדסאים המובילה והגדולה בישראל. כל זאת מבלי לוותר לרגע על עלייה באחוזי הדיפלום בבאר שבע, תל אביב, מעלות חיפה. איפה אתם? חיפה! מכללת עתיד חיפה מדורגת במקום הראשון במדינת ישראל עם 72% דיפלום. כפיים! פתחנו לראשונה מסלול הנדסאי קולנוע וטלוויזיה בשיתוף פעולה עם מכללת קאמרה אובסקורה בתל אביב. וגם השקענו במסלול תוכנה שצפוי לצמוח גם השנה. בעולם ההכשרות המקצועיות בישראל אנחנו ממשיכים להוביל. הצגנו עלייה מרשימה בכמות הסטודנטים בתחומי הרכב והתחבורה החכמה, חשמל ובקרת האקלים, בניין, וגם בתחומי המנהל וטכנולוגיות הייצור והמיקום. זכינו במכרזים משמעותיים לרשת והמשכנו לחזק את שיתופי הפעולה עם הוועדים המובילים במשק, תחת ההסתדרות הלאומית. שנמשיך? בכל מה שקשור לשדרוג קמפוסים, לא עצרנו לרגע. המשכנו בשיפוץ המכללות בתל אביב, מעלות, חיפה ובאר שבע. וכך הפכנו את חוויית הלמידה של הסטודנטים לטובה יותר, לצד שיפור סביבת העבודה עבורכם, העובדים. ואם אנחנו כבר מדברים עליכם, אז השנה לראשונה חתמנו על הסכם קיבוצי ברשת לעובדי המטה והמנהלה. המשכנו בפיתוח מקצועי עם מערך סדנאות, כנסים והכשרות, וגם פיתחנו תוכנית ייעודית חדשה לראשי המגמות. לא שכחנו להחזיר ולתת לקהילה עם לא מעט התנדבויות. נהנינו בימי גיבוש וכיף, ולא ויתרנו על הרמות כוסית משותפות לכבוד החגים. תדעו שתמיד כיף להיפגש, להתרגש, לצחוק ולהתמנגל ביחד. מערכות מידע? השנה המשכנו בהטמעת המודול האקדמי ועלינו עם פורטל סטודנטים חדש. כבוד. גם בתחום השיווק עשינו המון. סוף סוף כולנו משתמשים בלוגו אחיד. מי זוכר מה היה כאן קודם לכן? ועכשיו, בימי המלחמה, גם הוספנו ללוגו שלנו את דגל ישראל וצמד המילים יחד ננצח. המשכנו לשבור שיאים בחשיפת הימים הפתוחים, ובהגדלת החשיפות בגוגל וברשתות החברתיות, פייסבוק, אינסטגרם וטיק טוק. עשינו שימוש בבינה מלאכותית וקריאייטיבים מתוחכמים שפנו לקהלים שונים. לא שכחנו למצב ולמתג את המכללות שלנו. הופענו באמצעי התקשורת הגדולים בישראל, והשנה לראשונה חשפנו את עתיד בפני קהל יעד חדש, האוכלוסייה החרדית. כפיים גם למרכז המידע שלנו, שתמכו בכל הפעילות הענפה. קבעו לנו פגישות עם הסטודנטים הבאים שלנו, פעלו במשותף לשבירת השיאים בימים הפתוחים, וגרמו לרשת להמשיך ולצמוח ב-2023. אבל אז הגיע היום הזה שאף אחד מאיתנו לא ישכח. היום בו הכל נדם ונעצר. אנחנו עדיין מעכלים, אנחנו עדיין חווים את היום הזה. לא מעט מאיתנו היושבים כאן, וגם מקרב אלפי הסטודנטים שלנו, משרתים במילואים ובכוחות הביטחון וההצלה. כמעט כולנו מכירים משפחות שפונו מבתיהם, או חברים שאיבדו בן משפחה במלחמת חרבות ברזל. זו תקופה לא פשוטה, אבל כבר אמרנו, מנצחים ביחד. לא חיכינו לרגע, ניירנו את האבק וקמנו על הרגליים. אתם כבר יודעים שאותנו לא מנצחים כל כך מהר. פעלנו קודם כל עבורכם העובדים, בהקמת מערך תמיכה, הרצאות חוסן, פעילויות הפוגה,
משלוחים מתוקים למגויסים והעלאת המורל בכל דרך שניתן. יחד איתכם דאגנו לחזק את ישראל. התנדבנו למען המפונים, חיילים וכוחות הביטחון שנפגעו. תרמנו בשמכם ובשם הרשת טלוויזיות ומקררים לגדוד מילואים בחברון. פעלנו לחיזוק המורל בקמפיין יחד ננצח ברשתות. מכללת מעלות הפכה לזמן מה לבסיס צבאי ושטח צבאי סגור ללוחמים בצפון, ומכללת באר שבע שימשה כאכסניה לתלמידי תיכון בעיר, אשר לא יכלו ללמוד בבתי הספר שלהם. לצערנו, 2 מהסטודנטים שלנו בבאר שבע נרצחו ב7 לאוקטובר. דאגנו להוקיר את המשפחות ולהעניק להן את תעודת הדיפלומה. למרות הכאב והקשיים, פתחנו את שנת הלימודים ועמדנו ביעדי גיוס הסטודנטים בכל מכללה. היינו שותפים מלאים יחד עם מה"ט לכתיבת מתווה ההטבות וההקלות לסטודנטים המשרתים במילואים, כוחות הביטחון והמפונים מבתיהם, ודאגנו למנות בכל מכללה רכז מילואים אשר ייתן מענה ויחס אישי לכל סטודנט בזמן המלחמה. אז תודה לכם עובדים יקרים על כל העשייה לפני המלחמה ובמהלכה. בלעדיכם זה לא היה קורה. אחרי כל מה שעברנו אנחנו בטוחים, אבל ממש בטוחים. כולנו מנצחים ביחד.